סיפוק צריך לקרות פה הרבה יותר ממה שרק לתקן קצת את הרפורמה. אני רוצה להתייחס לנאום ראש הממשלה ברשותכם. אני לא מבין בנושאים פרלמנטריים כמו עמיתי חבר הכנסת לשעבר, אבל בנושאים בינלאומיים אני קצת מבין. הנאום של נתניהו היה נאום של פופוליסט דיקטטור קלאסי, שמאשים את התקשורת, שמאשים את המפגינים כאנרכיסטים. זה פשוט קלאסי, זה מה שאתה רואה את אורבן, זה מה שאתה רואה את פוטין, זה מה שאתה רואה את ארדואן, זה מה שראית את בולסונארו בברזיל. ואני רוצה להגיד שגם מה שהוא אמר לגבי איראן, זה פשוט שקר מהתחלה ועד הסוף. הנושא האיראני זה כישלון מתמשך של נתניהו, שגרם להתפרקות הסכם הגרעין, שכנע את החבר שלו, טראמפ, לצאת מזה, ותראה לאן הגענו היום, שהכריז ששני הדברים הכי חשובים שלו במדיניות חוץ, זה נורמליזציה עם סעודיה ולבודד את איראן, ועכשיו תראה לאן הגענו. בקיצור, ככה צריך להתייחס לנאום הזה.